פינתו של דודי פטימר. דודי מקפיד להביא לנו מוזיקה נפלאה מכל מיני תקופות. הוא סוג של תחקירן מוזיקה ישראלית ועברית, והבן אדם ממש מכיר עד העומק את האנשים ואת הנפשות הפועלות. והפינה הזאת תמיד מביאה לנו איזה טעימה מאיזה מישהו שקצת שכחנו. אבל בואו נמשיך עם היחד נסוב עוד קצת. עם חיות הכפיים, דודי פטימר, מה העניינים? מעולה, מה שלומך קובי? אני אומר את השם שלך נכון סוף סוף? דודי פטימר? כן, אומר נכון, נכון מאוד. מעולה, החזרתי אותך למקור. בואו, אני אהבתי את הקטע ששמת מקודם, זה הזכיר לי קצת את הילדה הכי יפה בגן, לא יודע למה. נכון, הילדה הכי יפה בגן, יש לה עיניים הכי יפות בגן. מעניין. כן, ענק. זה זמרת, את השם שלה אני לא יכול להגיד, כי הוא כתוב ברוסית, אבל... איך? וייטליצקיה, אומר רומן סורקין פה. יפה. אהבתי, אהבתי. לא, גם אני אהבתי. לגרוב. באתי לדבר איתך על רוק'נ'רול היום. או? כן, כן, רוק'נ'רול, תחילת הרוק'נ'רול. שנות ה-60, השדוז, להקת הליווי של קליף ריצ'רד, הסקליות, איך שקראו להם. מאוד השפיעו על הנוער הישראלי, ובתקופה ההיא, באותם שנים, שהיו אין ספור להקות קצב בארץ, כל מי שידע לנגן אקורד אחד, ישר היו מקבלים אותו ללהקה. ברור. אתה יודע, לנגן אותו אקורד. קנה גיטרה ומגבר, ויאללה. כן, בדיוק. ולפעמים גם כמה נגנים על אותו מגבר, זה תקופה אחרת. היית מגיע להופעה, היית שומע פידבק. מתחילת ההופעה, עד סוף ההופעה, ורעש של תופים. שעה. כן, גם הייתה תופעה כזאת של דובלזים, שזה חיים סבן אגה. חיים סבן היה אגב בסיסט של להקת האריות. ברור. והוא אגה רעיון שלא צריך להעביר ציוד ממועדון למועדון. בואו נשים את אותו ציוד בשני מועדונים, רק הלהקות התחלפו. יפה. באותו ערב, אתה מבין? שתי להקות... זה ראש מסחרי. בגלל זה הגיע לאן שהוא הגיע. נכון מאוד. הוא התחיל בלהקת האריות והפך לאריה. אריה כלכלי. כן. חמסה. אגב, הוא שר שם בלהקת האריות, היה שיר בשם פופולומו, שחיים סבן עצמו. רגע, סליחה, אנחנו בוא נקדיש לו פינה. כן, לא, אבל אין את ההקלטה כרגע. אוקיי. אז שיהיה ההקלטה, תכין לי את זה. כן, בוא נתמקד בפינה. אז דיברנו על רוק'נ'רול, ואני רוצה לדבר על שיר הרוק העברי הראשון. הרי תמיד יודעים שיש רוק עברי, רוק ישראלי, ומכירים את שבלול של אריק איינשטיין ושלום חנוך, ומכירים את שמולי קראוס, אבל מה המקור העברי הראשון? אז אנחנו נדבר על דוקטור בצלאל יונגרייז. דוקטור בצלאל יונגרייז. כן, או צל. צל, צל יונגרייז. כן, צל יונגרייז. שהוא למעשה חלוץ הרוק העברי. טוב לדעת. אני חשבתי שהפושטקים מרמלה התחילו. לא. דווקא הוא התחלה במרכאות הפושטקים מתל אביב, אבל יפה. הם לא היו פושטקים בכלל. הם באו עם הפסון הזה, הייתה לו להקה בשם להקת העדים. The Echoes. שהם באו עם חליפות, נוצצות כאלה, נעליים מצוחצחות, כל הבלוריות. זה רוק באזור האלוויס, זה רוק אנד רול. כן, בדיוק. הם הושפעו עוד לפני שהביטלס היו וזה, אז הלהקה הזאת הושפעה מהטוויסט והרוק'נ'רול ואלוויס וקליף ריצ'רד המוקדם. זה רוק בריליאנטין. כן, רוקבילי מה שנקרא בתקופה ההיא. והם למעשה הקליטו בשנת 1963 את השיר הוי ילדונת. הוי ילדונת. שיר הרוק העברי הראשון. יש סיפור מאחורי השיר הזה, כי בצלאל יונגרייז עצמו, הוא היה בצמד בשם צמד הפעמונים כבר ב-1957 שניסה להיות האברלי בראדרס. הוא ודודי לוי שרו שירים בסגנון האברלי וריקי נלסון וזה. אחרי זה השיר הזה עבר לזמר בשם אהרון צדוק, הוא היה בן דוד של אהובה צדוק, זמרת משנות ה-50, וזה לא כל כך הצליח בביצוע הזה. ומי שכתב את השיר, אגב, הוא נהג מונית בשם יהודה קרמל, שהוא אהב לכתוב שירים, מילים ולחנים, כתב לצדוק סביר גם כמה שירים. כן, כן, הוא היה פזמונאי שכתב במונית שירים. גדול. גאוני, כן.
ובקיצור, ב-1961 יונגרייז הקים להקת קצב, אולי אחת הראשונות, אם לא הראשונה, בתל אביב. אני אקריא את שמות החברים רק כדי לחלוק להם כבוד. דורון כהן, זכרו לברכה, סקסופוניסט, היה גם זמר נהדר. אבי פרנקל, הבסיס עם השיניים והשפה. מזוליר בנד. הולך למלו, מלו, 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 מלו. אז אבי פרנקל התחיל פה כבסיס. גיגי סיוון, קלידים. דייב ברייטמן, גיטרת ליווי. בצלאל, כמובן, גיטרה מובילה. אלי מזרחי, תופים, ובהמשך אורי סעדה החליף את דורון כהן על הסקסופון, הנה נתנו להם עבוד, והשיר הזה באמת היה משהו שהוא אוף מוזר בתקופה ההיא, כי אז, לא, אז היה לנו שירי תרנגולים, להקות צבאיות, כן, יודע, פתאום רוק אנד רול, פתאום דה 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 דה, זה היה הזוי, ועוד בעברית. אז יאללה נשמע. כן, רגע, תן לי רק הקדמה קטנטנה, קטנטנה. לך על זה. הם הגיעו לחברת התקליטים ורצו להקליט באנגלית, כי זה מה ששרו אז, לא שרו בעברית, אבל החברה התנתה את זה, חברת מקולית, אם אתם רוצים את התקליט, תקליטו אותו בעברית. ולכן עולה לנו תקליטון עם שלושה שירים, ארבעה שירים, סליחה, בעברית. אז נשמע את אוי ילדון, את שיר הרוק העברי הראשון. נהדר, תודה רבה לך, דודי פטימל, ברוך תהיה, בצלאל יונגרייז ולהקת ההדים. עכשיו...